שבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת כי תבוא. פרשת כי תבוא, והיה כי תבוא אל הארץ, אשר אדוני יוכל נותן לך נחלה, וירשתה וישבת בה. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, בית אדוני אלוהיך, אשר אדוני יוכל נותן לך ושמת בתנא, והלכת למקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם ואמרת אליו, הגדתי היום לאדוני אלוהיך כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו. ולקח הכהן התנא מידיך והניחו לפני מזבח אדוני אלוהיך. והיה כי תבוא אל הארץ. אנחנו מתקדמים לראש השנה בצעדי ענק. כל יום שעובר זה עוד זכות גדולה או חלילה עוד הפסד ענק. אני אמרתי, מה, למה קוראים לימים ימים הנוראים? למה קוראים לזה ימים הנוראים? מה כל כך נורא בימים הללו? וחשבתי לומר כך, אמרתי להם את זה בשבת בשיעור. הימים הנוראים, אתם יודעים כמה נורא זה שיש לך ימים כאלה נפלאים, ואם לא עשית בהם כלום, זה נורא והיום. לא ניצלת? אין יותר נורא מזה. צריך לדעת לנצל הזדמנויות. אדם שלא יודע לנצל הזדמנויות, זה שוטה. ככה חזל אומרים. איך ידע מי שוטה? איך אני מגדיר שוטה? זה שמאבד את מה שנותנים לו. זה נקרא שוטה. שוטה זה לא חייב להיות בגאה. שוטה זה אחד שלא יודע לשמור דברים חשובים. אין חשוב יותר רבותיי מהימים הללו. אין יותר חשוב מזה שאני יכול להפוך שנה שלמה של עבירות לשנה שלמה של זכויות. אין יותר חשוב מזה שאני יכול לקרוע את גזר הדין ולהפך אותו עליי ועל כל העולם כולו לטובה. אין יותר שוטה מזה רבותיי מזה שאפשר עם דמעות לרצות את הקדוש ברוך הוא. זה עכשיו, לפני, בר מינן חלילה אחרי שנגזר הדין, הדמעות כבר לא יועילו. צריכים לדעת רבותיי שזה כל כך עצוב לראות שהקדוש ברוך הוא נותן צ'אנסים כאלה גדולים וחלילה בר מינן האדם נשאר אדיש ולא עושה עם זה שום דבר כאילו שזה בכלל לא נוגע לו כאילו זה משהו מפעם סיפרו על אלול זה היה פעם היום כאילו חלילה יש איזה שינוי בתוכנית של הקדוש ברוך הוא בעולמו זאת התורה לא תהיה מוחלפת. התורה שלנו היא תורת נצח. לא משתנית, לא השתנתה ולא תשתנה לעולם. וזה כל אחד צריך לדעת. היה פעם, זה אחד שהוא היה עשיר גדול, הוא כבר מת לפני 10 שנים, קראו לו סטיב ג'ובס. הוא היה עשיר ברמה פסיכית. זה משתווה, מתקרב לביל גייטס ואלה. מיליארדי, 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 מיליארדי עם הבן אדם תחת ידו. והוא, דרך אגב, לפני שהוא נפטר, אז הוא אמר, תשמעו לי בחורים צעירים, אתם רואים שיש לי כסף, אז הם חושבים. אמר להם, דעו לכם, כסף לא נותן שלווה, כסף לא נותן רוגע, כסף לא נותן חיים טובים. אמר, אנשים רודפים אחרי הכסף, דעו לכם, אני שאני עשיר, אין לי יותר ממכם. אין לי יותר ממכם. תחפשו לחיות, תחפשו לחיות, תחפשו למלא את החיים שלכם בדברים נכונים. בקיצור, יום אחד הביאו אותו לתוכנית טלוויזיה בארצות הברית. והכתבת יושבת ומראיינת אותו. תוכנית טלוויזיה. והיא שואלת אותו. סטיב. אומר לה, כן. יא, יא, יא. אז היא שואלת אותו. תגיד, איך נהיית כזה עשיר, מיליארדים על גבי מיליארדים על גבי מיליארדים, מה, אני מדברת פתוח, אתה יודע, אני שם על השולחן. אמר לו, יפה. אתם יודעים איך הוא ענה לתשובה? הוא לא ענה לה. הסתייד לכיס, הוציא פנקס צ'קים, הוציא צ'ק, חתם עליו למטה. חתם, צ'ק פתוח. קחי, תכתבי כמה שאת רוצה, וזה שלך. מה? 100 מיליון, מיליארד. הוא אפילו לא מרגיש את זה. תכתבי.
לא, מה פתאום, נראה לך, לא נעים לי, אני לא לוקח את כסף שלו שלי, שלא עבדתי עליו, אתם מכירים את כל הקשקושים האלה. בסדר, שמענו עלייך. אמר לה, לא רוצה, אמרה לו, לא. תודה. אמר לו, מה זה קשור לשאלה? אמר לה, שאלת אותי איך נהייתי עשיר? צריך לדעת, לנצל הזדמנויות, טיפשה. אם היית כותבת עכשיו מיליארד דולר, היית מקבלת, למה לא כתבת? אז אולי תביא לי עכשיו? אמר לה, הזדמנות יש רק פעם אחת. הזדמנות יש פעם אחת. את שמה לב כמה את מטומטמת? זה היה ביד שלך. היה חתום. רק תכתבי כמה בא לך, 10 מיליארד. היית עכשיו הולכת הביתה, לא חוזרת בכלל לראיין אנשים, יראיינו אותך אחר כך. אבל את מטומטמת, לא נצלת הזדמנות. הבנת מה ההבדל ביני לבינך, למה יש לי מיליארדים ולך לא? אני יודע לנצל הזדמנויות. רבותיי, אם אנחנו יודעים לנצל הזדמנויות, אני שואל. בעולם נותן צ'אנסים אין ספור. האם אתה מנצל אותם? את מנצלת, אני מנצל, אנחנו מנצלים. אתם יודעים מה התשובה? לא. אם מנצלים זה בקטנה. תראו לכם שהוא נתן לה את זה וכתבה 100 דולר. את צריכה אשפוז בכפייה. מה 100 דולר? 100 דולר הוא מקנח עם זה את האף שלו. תכתבי! רבותיי, ואני שואל, זה לא סטיב ג'ובס שגם כל הכסף שלו יש לו מספר, לקדוש ברוך הוא יש איזה חלילה משהו שיפלא מהשם דבר? תנצל הזדמנויות. תיטיב את מעשיך. אתה יכול לחיות. כסף זה לא הכל. בן אדם יש לו כסף והוא חולה. נו, מה זה שווה? יש לו מיליארדים והוא חולה, והרופא אומר, תשמע, זה העניין של שעות או ימים. מה הוא עושה עם הכסף שלו? לא יועין הון ביום עברה, אומר שלמה המלך. מה מועיל הכסף? מה ייקח את זה איתו? מה הוא יעשה? אתה יכול לזכות פה בחיים? מי יודע מה יכולים לכתוב עליו שנה הבאה? יספר לי אותו אדם. מישהו יודע? אף אחד לא יודע. מישהו יודע מה העתיד תומן בחובו? האם אותם אנשים, רבותיי, בר מינן, בר מינן, שהיה שנה שעברה ביום שבת של שמחת תורה, הם לפני זה יכלו לדמיין לרגע שהולך להיות משהו כזה, או מישהו מאיתנו דמיין שיקרה כזו מצב? בחיים לא. מי ששבוי עכשיו בעזה דמיין בחיים שלו שפעם הוא יהיה שבוי בעזה ידחת ידיים של מפלצות? אני לא מאמין בחיים. העולם שייך לצעירים, אני מתכנן לחיות טוב. אתה מתכנן, שמה מתכננים אחרת, אחי. מי ידע שאתה מתכנן? אתה יכול לתכנן? תכנן עד מחר. אני שומע לפעמים אנשים בר מינן, אדם לא נשפט בשעת צערו. נפטר מישהו, היה לו תכנונים, היה לו חלומות. לכולם יש חלומות ותכנונים, אבל יש אחד שמתכנן את התכנונים, והוא הבעל הבית ולא אתה. מה אתה מתכנן? איך אמר מישהו? מי שרוצה להצחיק את הקדוש ברוך הוא שיתכנן תכנונים. מה אתה מתכנן? אתה יכול להתפלל? לא לתכנן. אתה יכול להתפלל? כן. אתה יכול לבקש? אתה יכול להתחנן? כן. לתכנן? מי אתה שאתה מתכנן? אתה יודע לאן אתה הולך? סיפרתי לכם פעם רבי יונתן אייבי שיצא הולך בדרך, והמלך ראה אותו הולך ברחוב. אמר, יונתן, יונתן, לאן אתה הולך? אמר לו, אני לא יודע. חצוף, כך אתה עונה למלך? מה זה לא יודע? קחו אותו לכלא. קחו אותו לכלא. אחרי יום שהמלך נרגע, הוא יודע מזה אבינותי אבא שיצא גאון עולם, והמלך היה מחווה אותו מאוד, קרא לו, תוציא אותו מהכלא. אמר לו, תגיד לי איך אתה עונה למלך כזה, אני מפלא לך, אתה רב, אתם אצלכם יודעים מה זה כבוד של מלך. קדוש ברוך הוא מצווה את משה ואהרון לכבד את פרעה, איך אתה? אני שואל אותך שאלה. אומר לו, אדוני המלך, מחילה מכבודו, לא הבנת אותי. אני עדיין אומר לך שלא סתם עניתי את מה שעניתי. אומר לו, אתה עדיין עומד במריחה? אומר לו, חלילה, אדוני המלך. אתה שאלת אותי לאן אני הולך. אם היית שואל אותי לאן אני חושב ללכת, הייתי אומר לך, אני חושב ללכת לבית הכנסת. שאלת אותי לאן אני הולך, אמרתי לך, לא יודע. אני יודע לאן השם יוביל אותי? והנה אתה רואה שצדקתי, חשבתי לך את בכנסת, הגעתי לכלא. אז מישהו יודע לאן הוא הולך? אז מה אתה רוצה ממני? אלא אתם, אי אפשר להתעסק איתכם, יאללה, לך, לך הביתה. כל דבר יש לכם תשובה. שזה נקראים כולנו בעלי תשובה. סתנו דמי תשובות. זה צריכים לדעת. צריך לדעת, רבותיי, לנצל הזדמנויות. מי שהיה מתפלל חזק בראש השנה, שנה שעברה, יכל בשנה הזאת לחסוך מעצמו ים של איסורים שהוא עבר, ולו הקטנים ביותר. רבותיי, זה מגיע עד רמה של חזוניש. עליו השלום פעם ראה מישהו שהיה אצלו בחדר. תקשיבו טוב.
חזון איש נמצא בחדר, גדול עולם נמצא בחדר, קודש קודשים, ומישהו לידו עומד וזבוב משגע אותו, טק, טק, הוא עושה ככה, ככה. אמר לו חזון איש, מה אתה עושה ככה? זה זבוב של ראש השנה. אמר לו, מה? מה זה זבוב של ראש השנה? אומר לו, זבוב שכבר בראש השנה גזרו שישגע אותך. תעשה 1,000 פעמים ככה, זה לא יעזור לך. זה כבר הייתי צריך פל בראש השנה שלעבור לך, זבוב. כמה זה? חזל אומרים, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה. מישהו יודע מה זה נוקף? שכאלה חושבים, נוקף זה מקופף, קשקוש. נוקף, פוצע. חזל אומרים, דם ניקוף מרצה כדם עולה. אומרת, כמו שדם עולה, שאדם מקריב קורבן, זה מרצה וזה מחפר עליו, כך דם ניקוף. מה זה דם ניקוף? לא משהו מיוחד. באת לתפור משהו, המחה, טק, איי! זה נגזר בראש השנה. ראש השנה היא כזה דקירה, גם הדקירה הזאת. באת לבית הכנסת, היה שם הגבאי של בית הכנסת, על דלתזחן, לא בודק את הדברים, תפסת את הסטנדר, מתחת יש בורג בולט, איי! זה נגזר עליך בראש השנה, זה לא הגבאי השם, זה אתה. למה למישהו אחר זה לא קרה? למה רק לך? לפני זה מישהו לקח את זה, אבל לקח, תפס את זה מהצדדים, איפה שאין בורג. אתה תפס את זה בדיוק איפה הבורג, למה? שאלת את השאלה הזאת? כי השם כיוון את היד שלך לשם שתיפצע. שתרים עיניים למעלה ותגיד, אבא, סליחה. פתח את העיניים. כן, כך עובד העולם שלנו. יש כאן בעל הבית שהוא מושך בחוטים. אני אמרתי לכם, החוטים זורקים עלינו טילים. אשר גבו, החוטים זרקו טיל. פתאום יש לנו אזעקה, 6:30 בבוקר. לא הבנתי מה קרה, אמר מה, התבלבלו בשעה, מה קרה להם? אבל לא תזכור שיש יד מושכת בחוטים. מה, החוטים באים לבד? יש יד מושכת בחוטים. כשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז יגיע טיל, בליסטי, בבבא, ביביבי, בבבא, אבל לא ינו ולא ישן שומר ישראל, ישראל אומרים סליחות, מתפללים, בבבא, לא קרה כלום, משתבח שם עולה. כשהשם רוצה, ביפרים עובדים מאוד טוב. תבח שם עולה. איזה ניסי הביפר. 3-4 אלה, בפעם! כן ירבה וכן יפרוץ, השתבח שמו לעד. קרוב אצל כל שונאי ישראל, אבל שעוף להם הראש שיעוף. שיהיה כמו שצריך. כמה צריך לשמוח ולהודות לקדוש ברוך הוא על ניסיך ונפלאותיך שבכל עת. איזה ניסים, אי אפשר הרי לתפוס בשכל. אנחנו צריכים להבין כמה צריכים להודות. כשמגיע ראש השנה זה קודם כל זמן של להודות. אחת הטעויות של אנשים זה באים בראש השנה לבקש. הלו, תהיה בן אדם, לא לבקש. קודם כל תגיד תודה שאתה נשארת, התפילים קיבל את התפילות שלך שנה שעברה, ושאיר אותך חי שנה שלמה. הנה הגעת לראש השנה, ברוך השם חיים כולכם היום. איפה תודה לשנה שעברה? תביא לי! הלו, מה שהבאת לך כל השנה, מה עם תודה? סליחה. סליחה? איפה השכל שלך? פה כתוב, פרשת כי תבוא, זה פרשת ההודעה. והיה כי תבוא אל הארץ. עם ישראל באים אחרי 40 שנה במדבר. אין להם לא בית, לאף אחד אין בית, אין שדה, אין כלום. יש מן שיורד וזהו. אין שום דבר שלך. אתה חי בתוך ענני כבוד, וככה רבותיי כל העם, 40 שנה. תחשבו על זה. אין בגדים. אין החלפת בגדים, אין כלום. שמלתך לא בלתה מעליך עם אותו בגד שיצאת ממצרים, נשארת עד היום. רגליך לא בצק הזה 40 שנה. אין נעלי נייק, אין נעלי, יודע מה, אין שום סוגים של נעליים, אין חולצות, אין מכנס, אין כלום. אותו דבר, כל הזמן. זה לא משעמם. אתה פתאום מגיע לארץ ישראל, חלוקת הארץ, אתה מקבל את חלקת האלוקים הקטנה שלך, ויש לך גינה, ואתה שותל, וגודל לך, ואתה מרגיש, וואי, תראה איזה כיף, שתלתי, גדל לי. זה התרגשות. אדם נהנה לראות שגדל. אדם נהנה לראות שיש תוצאות, מה שנקרא, יש שכר לפעולתך. הדבר הראשון שקורה לאיש הזה, זה היצר הרע. אללה, תראה איזה גדול אני. תראה, שיחקתי אותה. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. מה אומר כשבחרו? תיקח את הביקורים, הפרי הראשון שיצא לך, שאתה הכי מתלהב ממנו, תביא אותו לבית המקדש. תזכור מי נתן לך. רשי, במקום כאן אומר, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך.
ובאת אל הכהן אשר בימיהם ואמרת אליו, הגעתי היום לאדוני אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני אבותינו לתת לנו. רש"י אומר, הגעתי לומר שאיני כפוי טובה. שמעתם? אני לא כפוי טובה. אני יודע להכיר בטובה של השם יתברך, וזה לא צירוף מקרים, וזה לא וואלה שיחק לי המזל, וואלה אני אגיד לך שיחק לי קלף, כל מיני מילים מטופשות שלמדו מגויים, אלא יאר השם פניו איתנו סלע. הקדוש ברוך הוא העיר לי פנים ונתן לי ברכה, ואני צריך להגיד לו תודה, אני חייב להודות לו. זה נקרא רבותיי לא כפוי טובה. עברה שנה שלמה אח שלי, השם שמר עליך, על בני ביתך, ברוך השם, בחיים כולכם, כמה צריך להודות? כמה סכנות יש בכל שנייה, תגידו לי אתם. כמה סכנות? אתם יודעים, יש לי תלמיד, קוראים לו סער. הוא גר בתל אביב. והוא גר באזור של הפיגוע של המחבל שהלך ברחוב, אתם זוכרים, עתיק על הגב? זוכרים שהוא התפוצץ ממסעית שמה? תקשיבו טוב רבותיי, זה ליד בית כנסת, ששמה באותו יום בבית כנסת היה שלוש אזכרות וחתונה. 160, 180 איש בבית הכנסת מפוצץ. מצלמות של בית הכנסת, רבותיי, אפשר לראות את זה. המחבל נכנס לבית הכנסת, פותח את הדלת, נכנס פנימה, מסתכל, מסתובב, חוזר והולך. למה לא התפוצצת? היה מעבול. יש לך מומנט יותר טוב מזה? כמות של אנשים בכזאת צפיפות במקום סגור, זה האפקט, אני לא רוצה לחשוב מה קורה שם. למה הוא יצא החוצה המטומטם? לא, הוא הלך להשתזף. סיפרתי להם בשבת, אמרתי להם, אתם יודעים, פעם היה איזה קורדי אחד. למה אני אומר קורדי? כן, אומרים שתמיד לכל עדה הדביקו משהו, אז קורדי יעני זה קוקו. אז היה קורדי אחד, הלך לצבא, לא קיבלו אותו. מה שעשה, לא קיבלו אותו. הפך את העולם, לא קיבלו אותו. הלך, אמר, אתה יודע מה, לא רוצים, אני אלך להתנדב למשטרה, לא קיבלו אותו. משמר האזרחי, לא קיבלו אותו. מתנדב לחפש, לא קיבלו אותו. מדע, לא קיבלו, קבלים אף אחד, אבל אני אראה לכם מה זה. אני הולך להתנדב להיות שהיד אצל, אני הולך. הלך. הגיע אליהם, אמרו, וואלה, מרחבה, מרחבה, בטח. אני רוצה להתאבד, לך תתאבד, יאללה. שלחו אותו, אמרו לו, אתה לא מתאבד, וואלה, אתה לא מתאבד, עד שאתה מתקשר אלינו, נגיד כמה אנשים, וואלה, יש שמה, וואלה, אנחנו נגיד לך, מתי תתבוצץ. אמרו, בסדר. הגיע לקניון, אומר להם, יש 100 איש, אמרו לו, לא מספיק. 200, לא מספיק. 500, 700, 1,000! אמרו לו, יופי, תתאבד. לקח אקדח, איזה חכם, מדהים. גם זה אותו מטומטם, נכנס פנימה, תתפוצץ. לא, לא, רגע, רגע. אני אבוא אחר כך. מי עשה את זה? הוא היה מטומטם. השם אפי רצת גויים, הני מחשבות עמים. הני, הזיז לו את המוח. לוקח להם את השכל. מי עושה את זה? משרד הביטחון עשה את זה? מי? תספרו לי מי. מי עשה? גלנט? מיצובישי גלנט או מיצובישי לנסר? מי זה היה שם? בואו תספרו לי. בלבולי מוח. אם לולא אדוני שהיה לנו יאמר נא ישראל, לולא אדוני שלנו קוראים לאדם הזה חיים בלעונו. תקשיב למילים והם אמיתיים, הם צועקות לשמיים. אנחנו חיים בניסים, ניסים, ניסים, ניסי, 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 ניסי. ומי שלא רואה את זה, גם כלב הנחיה וגם מקל של עברים לא יעזור לו, כי הוא עוור יותר עוור מעוור. אז תפתח את העיניים שלך ותתחיל לראות את הקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל מהחיים שלך. כל צעד, כל פרנסה, כל שקל שהגיע אליך. תודה לך, השם. מזמור לתודה. מרן השולחן ערוך סימן נ' כותב, שיש מזמור אחד, שלעולם לא יתבטל, וקוראים לו מזמור לתודה. ולכן כשאדם אומר אותו בבוקר בתפילת שחרית, זה הלכה בשולחן ערוך, זה לא איזה חסידות. צריך לומר אותו בניגון. שמעתם? צריך לומר מזמור לתודה בשחרית בניגון, זה שולחן ערוך. אני כל יום שר אותו. זה הלכה, זה לא איזה המלצה. אז מה? מזמור לתודה. הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. יש פוסקים שכותבים שמזמור לתודה הוא כנגד קורבן תודה. קורבן תודה על מה מביא? על ניסים שהשם עושה לאדם. כמה צריך האדם להגיד תודה? תגידו לי אתם.
כמה אנחנו חייבים לו. אדם צריך לבוא בראש השנה, כגמון ראש שם, עם ראש למטה, אבל איזה פדיחות, כמה אני חייב לך, ריבונו של עולם, אני לא יודע. אדם היה, יש לו מקולת ליד הבית, תרשום. טוב, יום הראשון תרשום, שני, תרשום. חודש, תרשום. ארבע חודשים, תרשום. אני לא יודע איפה יש מוכר כזה, כן? שנה, תרשום. תגידו לי, רבותיי, יש לו פרצוף להיכנס למקולת? הוא ישלח שליחים, אני לא יודע כמה הוא יעשה את זה. אנחנו באים אחרי שנה, בונו של עולם, אני אומר לך, שנה שעברה, אתה לא שיחקת אותה. אללה, אני רוצה, זה עלה במשכורת, צריך אותו אחר, מה? קידום, מה? וזה. תעל, אבו, תגיד לי. אתה יודע כמה אתה חייב לי? יש לך מושג כמה אתה חייב. מה אשיב לאדוני? כל תגמולוי עליי. מישהו פעם מתבונן במילים? מה אני יכול להחזיר לשם שכל תגמולוי, כל כך גמול הוא נותן לי, מה אני יכול להחזיר לו? אם תצדק, מה תיתן לו? נשמת כל חי תברך את שמך השם אלוקנו. ורוח כל בשר תפאר ותרומם. ואילו פינו מלא שירה כים. אתם יודעים מה זה ים? ים זה אין סוף. ולשוננו רינה כהמון גליו. ראיתם כמה גלים? לא נגמרים. ככה לא תפסיק לשיר כמו הגלים, בלי הפסקה. וספתותינו שבח הם מרחבי רקיע. מישהו יודע מה זה מרחבי רקיע? מרחקים שהם מיליוני שנות אור. ועינינו מהירות כשמש וכירח. ידינו פרוסות ורגלינו קלות. אין, אנחנו מספיקים. תרוץ ותטוס. אתה לא תספיק להודות אפילו על אחת מאלף אלפי אלפים. לא אמרתי להודות על מאה, ולא על שתיים, על אחת. ואתה בא בראש השנה, מה? הודיתי לו הרבה. אבל כתוב שאתה לא יכול להודות גם בי חיי. אתם מבינים איפה אנחנו אוחזים? בערך באיזה פינה אנחנו אוחזים? לא, אני לא בא להקטין את עצמנו. אני בא שנחשוב ונבין שאנחנו לא נמצאים במקום הנכון, לחשוב נכון, כדי להבין כמה אני חייב לשם, וראשית דבריי לא מגיע לי כלום. איך באים לראש השנה? אבוא כעני שואל על פתח. ידי ראשים נחלשים. חז"ל במסכת ראש השנה. מביאים פסוק. ארץ אשר עיני אדוני הולך הבא מראשית שנה ועד אחרית שנה. אומרת הגמרא שמה כתוב מראשית שנה, ראשית כותבים רש א' שיניו ת', ושמה כתוב ראשית רש שיניו ת'. למה? מהם רש שיניו ת', מרשית? מה זה? אומרת הגמרא ראשית מלשון רש. כל שנה שהיא רשה בתחילתה, מתעשרת בסופה. רשי מסביר? מה זה לשנה שהיא רשה בתחילתה? מסביר רשי הקדוש רשה? שישראל עושים עצמם כדלים וחרשים לפני המקום. באים עם הרגשה שלא מגיע לנו כלום. זו מתעשרת בסופה, אלה מקבלים הכל. בלוי ואבוי, אם אדם בא בהרגשה של מגיע לי, זה ממש ממש לא טוב. זה ממש לא טוב. רבותיי, אנחנו לא מרגישים עד כדי כך. מרוב שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד טוב, הוא מסתיר את הטובה שלו עד כדי כך שאנחנו אפילו כבר לא מאמינים שזה ממנו, אנחנו מאמינים שאנחנו עושים את זה. אתה מאמין שאתה עושה את זה? הרי אתה בעצמך לא יכול לקחת אפילו שחטה של אוויר אם השם לא נותן לך רשות. אצבע שלך לא תזוז אם השם לא נותן לה רשות. אדם קם בבוקר, קמתי בבוקר. אתה קמת, השם הקים אותך. מודה אני לפניך שהחזרת בנשמתי, אתה אמרת את זה, הוא יחזיר לך. לא אתה החזרת לעצמך, אתה לא קמת. השם הקים אותך, יש כאלה שבבוקר השם לא הקים אותם והם פשוט לא קמו. יש כאלה בר מינן הלכו לישון וקמו חצי גוף. בר מינן פתאום קיבלו אירוע, חצי גוף עובד, חצי לא עובד. אמרנו תודה? יש לנו מושג? כמה צריך לרדות על אוזן ששומעת, על ציות הציפורים? ראיית העין? אתה עשיר, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים זה עשיר. אתה אמרת תודה על זה? אמרת תודה על זה שאתה יכול ללעוס את האוכל? שאנשים יש בר מינן עם זונדה? אמרת תודה שאתה יכול לצאת לשירותים בצורה תקינה? בירכת אשר יצר בכוונה, הבנת שצריך תודה להגיד פה למישהו, מה תודה? נכנסתי, יצאתי. מה? לא הבנתי. רוצה לעשות סיבוב במחלקת דיאליזה אח שלי? שלא תדע, שלא נדע, שאף אחד לא ידע מישראל? בוא נה. אתה מבין איזה מכונות יש לך בגוף?
אתה מבין איזה מכונות צריכות להחליף את מה שאתה, אתם יודעים איזה גודל זה שלא תדעו, בר מינן, איזה ייסורים, אנשים מפורקים, בשביל לסנן להם את הדם ועוד לא מרשים להם לשתות, וואי, זה הכל, בוא נעש לך בגוף הזה, כשהוא משהו, חתיכת בשר, והוא עושה עבודה פחד. איזה משאבה יש לך שקוראים ללב, הכבד שלך, בוא נעש הכל, אתה יודע כמה פריטים יש לך בגוף? אתם יודעים איזה מערכות? והכל ברוך השם עובד בצורה מדויקת. חס ושלום אם יסתם או אם יפתח, אתה לא רוצה לדעת מה התוצאה, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. על זה לא מגיע, תודה לרופא חול בשר ומפליל לעשות, לא הבנתי. אז למה הברכה נראית כמו שהיא נראית? אם כבר מברכי. יש כאלה שבכלל אומר, אני לא מבורר. לא? מה עם אשר יצר? אני לא מבורר. תראה לך שהקדוש ברוך הוא יגיד, טוב, אני לא יודע לך לתת שירותים. לא, לא נלך רחוק, רק אבנים בכליות, אחי. הצעקה שלך נשמעת מסוף העולם ועד סופו. למה? לא תגיד תודה? או יש כלב ואחים. ברוך. סוט. יפה, סוט. מה זה סוט? סוט השם לרעב. תגיד לי, מה העניינים? אני לא מצליח להבין, רבותיי, איפה המוח שלנו מסתובב. למה לא נעצור ונחשוב בצורה רצינית? מגיע תודה ענקית לקדוש ברוך הוא על כל שנייה. כל הנשמה תהללויה, הללויה, על כל נשימה ונשימה. תן לו הללויה. רבותיי, זה לא בדיחה, זה חזן. זאת אומרת, על כל נשימה צריך לעשות ככה. תודה ריבונו של עולם. תודה ריבונו של עולם. אתם יודעים מי יגיד את זה? אני אגיד לכם מי. מי שיפסיק לנשום. והחזירו לו את הנשימה, תאמינו שהוא פתאום תחיל להגיד על כל נשימה. תודה ריבונו של עולם. מי שיסתכל ויגיד, בוא נה, הוא לא נורמלי. לא, הלא נורמלי זה אתה. הוא הנורמלי, כי הוא הבין את מה שאתה לא מבין. הוא הבין שזה בכלל לא מובן מאליו לנשום. שאנשים שלא מצליחים לנשום, אז אחד אומר, מה בעיה? תנשום, תעשה ככה. אתה באמת סתום, אה? עליך נאמר, אם יסתם, אחד מהם לא צריך להגיד עליך, אתה סתום כבר ממילא. מה יסתם? אתה סתום במילא, אח שלי. אבל על הזמן. איפה שכן? יש כאן בעל הבית שצריך להגיד לו תודה. מה הוא מבקש ממך? כי לך טוב להודות, ולשמך נעים לזמר. טוב להודות. ברוך אתה השם, הטוב שמך ולך נאה להודות. יש גמרא. מאוד מעניינת. גמרא במסכת ברכות אומרת, מה המסכת ברכות אומרת על הפסוק, אתה הפעם הודה את אדוני, על לאה, לאה שילדה בן, קרא לו יהודה, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, ילדה ארבע בנים, אתה הפעם הודה את השם. אומרת הגמרא, דע לך שלא היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא עד שבאה לאה ואמרה, אתה הפעם הודה את השם. מה? כל מי ששמע את הגמרא הזאת קורא אותה, צריך לקפוץ באוויר. מה זה לא היה פעם? אברהם לא הודה? יצחק לא הודה? יעקב לא הודה? אדם הראשון לא הודה? אדם הראשון אמר לו תודה לקדוש ברוך הוא, הקריב קורבן, אומר את הגמרא הכי גדול מכולם, ותיטב לאדוני מישור פר מקרין מפריס. שואל את הגמרא במסכת סנהדרין, מה זה מקרין מפריס? מקרין מפריס? אומר את הגמרא, אדם הראשון שור שהקריב היה שור שקרנותיו קודמים לפרסותיו. מה יש לשור קודם? קרניים או פרסה? שור שיוצא מבית השני שיוצא עם קרניים? פוי ואבוי לאימא הזאת, הוא יקרע אותה לארבע. הוא יוצא בלי קרניים, כדי שאימא שלו לא תיפצע. אבל פרסות הוא יוצא כבר עם פרסה. אבל שור שהאדם הראשון הקריב זה היה שור פר מקרין מפריס. למה? איזה שור הוא הקריב? את השור שלא נולד מאימא, אלא השור שיצא מהאדמה. כל הגמרא אומרת על הפסוק. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. מה זה וכל צבעם? כל מעשה בראשית בקומתם נבראו. בצביונם נבראו. מה זה? זאת אומרת, איך נברא העולם? שנבראו, הקדוש ברוך הוא ברא את בעלי החיים. אז למשל הוא אמר שיצא שור מהאדמה, אז אתה רואה פתאום האדמה יוצא שני קרניים, עולות, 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 עולה ראש, עולה גוף, רגליים, פוק, שור. ג'ירפה, עולה ראש, צוואר, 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 צוואר. פתאום גוף, רגליים, רגליים, היא מגרדת את הראש שלה בירח. יופי. כולם נבראו שלמים. לא נבראו תינוקות, נבראו שלמים.
זה דרך אגב אחד ההסברים שמביאים, אנחנו לא צריכים את ההסברים בשבילם, אחד ההסברים שמביאים שהחוקרים אומרים שהעולם מיליארדים שנים, למה הם חושבים ככה? כי הם רואים עולם שבשביל שיברא ויתמתח ויגיע למה שיגיע צריך מיליארד שנים, אבל הם לא מבינים שהכל נברא ברגע. וופ! מה שצריך להיות בשנים נהיה ברגע. אדם הראשון נברא בגודל של בן אדם בגיל 20. כמו בן 20. אולי התינוק אף פעם. אדם הראשון לא ראה מטרנה. לא הכיר טיטולים. לא. אדם הראשון ישר איש. הוא לא ראה מה זה להיות ילד. הוא לא עבר את זה. לא הוא ולא חווה. אמרת הגמרא, כבן 20, זה הגודל. אז מי שיראה עכשיו את הדבר הראשון ויגיד, וואה, מה היית שהיית ילד קטן? אמא שלך הייתה ילדה קטנה. אני לא הייתי בחיים ילד קטן. לא יכול להיות. פאנו וודצ'ק. לך הביתה. מה אתה מבין מהחיים שלך? בורא עולם יצר אותי מהעפר מן האדמה. בלל את האדמה, עשה יציקה והוציא אותי. מה יבוא חוקר? עזוב, הוא מבלבל את המוח. מי מבלבל את המוח? החוקר בלבל את המוח, כי החוקר לא יודע כלום החיים שלו, הוא לא יודע באמת איך העולם נברא. הבריאה נבראה במם! לפי השכל שלו מיליארדי שנים, לך הביתה גם, לפי מה שאתה אומר, גם מיליארדי מיליארדי שנים לא יברא כלום, לבד לא נברא שום דבר. אני עוד לא ראיתי משהו שנברא לבד, מישהו מצא שיקרא לי. איי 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 רבותיי, אז מה? אז אדם הראשון יקרא קריב שור פר מקרין מפריס. אז הוא הודע לקדוש ברוך הוא לו. נוח שיצא מהטבע לא הקריב קורבנות, לא הודע לקדוש ברוך הוא. אני לא מצליח להבין. מה זה אף אחד לא הודע לקדוש ברוך הוא שבא עליה? לא מובן. זו שאלה שכתבתי על הגמרא שלי בזמנו, שהייתי עוד לומד אצל הרב טורצ'ין, בפסיעת הדשמיה כתבתי תשובה. אמרתי כך, וזה כל כך אמיתי, פסיעת הדשמיה. אמרתי, נכון, כולם הודו. אבל כמו שלאה הודתה, אף אחד לא הודע. למה? דוגמה. אדם אין לו ילדים, נולד לו בן ראשון. בן, השתבש יוכל, שמח, יופי, בן שני, מזל טוב, בן שלישי, תודה, בן רביעי, די, יבוא בהמשך, צריך להחליף אותו, צריך לקנות כיסאות בטיחות, צריך... על מה רך כתוב עליה? כתוב שמה שנולד לה בן רביב, מה אמרה? אתה הפעם הודדת, מה זה אתה הפעם? אתה הפעם היא הודדתה כאילו זה הפעם הראשונה נולד לה בן. כזו הודעה אין. אנחנו מתרגלים למצבים, יש לי עוד, יופי, הראשון, השני, השלישי. למה? כי צריך ללמוד איך מודים. בשביל להודות, לעשות מודים, צריך לדעת להתכופף. עד שהתפקקו כל 18 חוליות שבשדרה. כן. דרך אגב, אם אני מזכיר את זה, ועכשיו אנחנו לפני ראש השנה, צריך לדעת הלכות, אז אני רוצה באמת להדגיש את זה, כי אני רואה את זה וזה כואב לי. דבר אנשים שלא מקיימים הלכה, ולא בגלל שהם חס ושלום לא רעים, הם פשוט לא יודעים. יש הלכות איך משתחווים בתפילת 18. ומלא אנשים, אני רואה את המשתחווים, ככה. יפה. זה לגרזים משתחווה, זה כלום לא. איך משתחווים? מתי משתחווים? אז יש לנו מקומות שיש משתחווה, ומקומות שעשו משתחוות לא משתחווים. מרן אומר שמי שמשתחווה בכל צבא השמיים לך משתחווים, הרי זה מגונה, סתם לא משתחווים. מקום שלא תגנו חזל משתחוות, לא משתחווים. עלינו לשבח, ואנחנו קוראים משתחווים, חייב להשתחוות, כי אם לא, אתה נראה כדובר שקרים. אתה אומר משתחווים, למה אתה לא משתחווה? בבריך שמי כותב מרן הרב עובדיה, שאתה אומר, אנא עבדה דקוד שבריך הוא דסגיד נקמה, סגיד נזה משתחווה, חייב להשתחוות, אם לא אתה שקרן. אז יש מקומות שכן. אבל בתפילת 18 יש לנו סך הכל 4 השתחוות, ואם נקרא את הרמב״ם, נקרא שיש לנו 5. כי הרמב״ם ספר גם את החמישית, סופר הרמב״ם של עושה שלום. יש לנו 2 בהודעה, היינו בברוך אתה השם, ויש לנו בברוך אתה השם מגן אברהם. מגן אברהם זה השנייה. יש לנו במודים, בהודעה תחילה וסוף, מודים, והטוב שמך הולכנה להודות. בסדר? מתי משתחווים? אומרת הגמרא, שמשתחווה, מרן כותב את זה בשולחן ערוך, שמשתחווה, משתווה בברוך, שזוקף, זוקף בשם. ברוך, אתה, השם עולה, בן אשכה נביא סימן, מי שרוצה סימנים, סימנך, השם זוקף כפופים. יופי.
איך משתחווים? אומרת הגמרא. כי זקיף, כי נחית, נחית כחיזרה. כי זקיף, זקיף כחיביה. מה זה אומר? שאתה יורד, יורד מכה אחת כחיזרה. חיזרה זה מקל. בום! שאתה עולה, עולה כמו נחש, לאט לאט. עד איכן משתחווה? אומרת הגמרא, עד שהתפקקו כל י"ח חוליות שבשדרה. ואחרי שתקנו תפילת, בתפילת, כנגד 18 ברכות שבתפילת 18. אומרת הגמרא, ועכשיו שתקנו תפילת 19, למינים ולמלשינים, כנגד החוליה ה-19. גם בשביל זה יש לך חוליה רזרבה, אחי. עד אחד משתחווה, אומר מרן, עד כנגד החגור ולא מתחת. מי שאתה משתחווה מתחת לחגור, אומר מרן, זה יוערה. אז איך אני אמור להשתחוות? בוא אני אדגים, אני חייב להראות. תורה צריכים ללמוד. אז אם אדם משתחווה ככה, הוא לא השתחווה בכלל. אלא אם כן הוא שמן, בעל בשר או זקן, מרן אומר, כיוון שרואים שכבר מצטער, גמרנו. אבל אתה צעיר. יורד. ברוך, אתה ירדת, לאט לאט עולה. כך צריך להיות. במודים, מודים. אנחנו לך, שאתה, הוא, השם. הראש שלך למטה עד השם. אין מודים ועולה. אין דבר כזה. מודים אנחנו לך, שאתה הוא, השם. כמה אנשים אתם רואים שעושים את זה? לא חלילה שאני אומר שאנחנו נתחיל לעקוב אחרי אנשים. אבל רבותיי, יש דברים בשולחן ערוך שהם זניחים. וזה נקרא מצוות שאדם דש בעקביו. בוא נה, אתה עומד לפני מלך. בוא נשתחווה. נשתחווה ונברכה נכרעה לפני אדוני עושנו. דוד המלך אומר לך את זה. איך יכול להיות שאתה מתפילת 18 ואתה עושה להשתחווה, אתה עושה בדיחה? אני לא רוצה כבר לדבר על תפילת 18 שאני מיליון פעם אומר את זה על חזרה ועושה שלום. איך אנשים חוזרים אחורה? מטוטלת של שעות. מה זה? לא יודע. איפה? איפה רבותיי? איפה? איפה? אם אני רוצה לעבוד את השם, אני צריך לעשות את זה כמו שכתוב, לא כמו המצאות שאני רוצה, או איך שנוח לי. שהקדוש ברוך הוא רואה אותך מתבטל אליו? אדם שמתבטל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ממלא משאלות ליבו. כל הבטל לדבר הרי הוא כמור. זה כלל. מי שמתבטא למשהו נהיה כמו, אתה נהיה חלק מהבורא יתברך. כי חלק אדוני עמו, אתה נדבק לחלקו של הקדוש ברוך. והקדוש ברוך הוא השתבח שמו מתעל עד מסתיר, מסתיר את החסדים שלו, עד כדי כך שאנשים צריכים לשכנע אותם שהשם עשה להם חסד. אתם מבינים, כמה הקדוש ברוך הוא, עולם מלשון נעלם, אומר המהר"ל מפראג, הכל נעלם. הוא נותן את הבחירה בידי האדם עוד להאמין שהעולם נברא לבד, ואין למי להודות בכלל. אולי תודה למדענים, למעדנים, מעדן שוקו, מעדן פרילי, אני לא יודע מי זה. שיגעון. תשמעו מה אומר. הרב גלינסקי מביא, שם הגמרא במסכת ברכות אומרת, שאסור בתפילת 18 לשבח את הקדוש ברוך הוא יותר מה שכתוב. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל העליון. אם אדם עכשיו ימשיך, הגדול, הגיבור והנורא והירוי והחכם והזה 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 והזה, זה לא משבח, זה מחרף, זה מזלזל. למה? למה גמרת את השבחים של הקדוש ברוך הוא? אומרת הגמרא, אז למה אנחנו אומרים את אלה? כי את אלה אמר משה. אם משה לא היה אומר, גם אנחנו לא היינו אומרים. מה אומרת, מספרת על רבי חנינא כמדומני, ששמע מישהו שמע הגיבור והנורא והאיזוז והחזק והאמיץ וזה, אמר, לו, שהוא סיימר לו, סיימתינו לכול הושה וחיו דמרח, זהו, גמרת את כל השבחים של השם. אמר לו, לקדוש ברוך הוא נאמר, לך דומיה תהילה. התהילה של השם זה תסתום את הפה שלך. אל תשבח אותו, כמה שתשבח, זה לא מספיק. אז מה אתה מוסיף? אומר הרב, אוקיי, שימו לב, אין צור כאלוהינו, אין צייר כאלוהינו. כך דורשים חז"ל בברכות. מה זה אין צייר כאלוהינו? אין מישהו שיודע לצייר כמו הקדוש ברוך הוא. כמה אנשים יש בעולם? 9 מיליארד בערך. כל אחד פרצוף אחר. מדהים. כל מיני פרצופים, כל מיני צורות, צורות גוף אחרות. לא רק הפנים. אף אחר, אוזן אחרת. אחד יש לו תנוך בגודל של מתקה. רואה חביבי בן פורת יוסף שיעור כזית של חזון איש יש לו. ההוא יש לו קטן, זה יש לו אף, כשרואים אותו נכנס לו בתוך הגולגולת. ההוא אף שלו, הוא פותח איתו את הדלת מפה. כל אחד משהו אחר, יש לו שיער ליפה, אחד שיער חלק, אחד שיער מקלות, אחד... מה הולך כאן? מי זה?
אומרת הגמרא, צייר שמצייר צורה על גבי כותל, אז הוא צייר יפה. אוקיי, כל הכבוד לו. הוא יכול להטיל נשמה בתוך הצורה שהוא צייר? צייר סוס ותעשה לו דיו אחר כך. זה סוס, זה ציור משוגע. בעולם מטיל בו נשמה והוא חי. ולא עוד אלא שהשם צר צורה בתוך צורה. זאת אומרת צורה זה האמא, בתוך צורה ילד, בתוך המעיים של הגדל. אם נדבר עכשיו קצת על מה שעובר על תינוק במעי אמו, אנחנו לא נגמור את שבוע הבא. איזה מערכות ואיזה אפשר להשתגע. לצאת מהדעת. לצאת מהדעת. כמה ניסים, השתבר שמו, זה אי אפשר לתאר מה זה, מה זה ניסים, מה זה פלא של הקדוש ברוך הוא, איך נוצר גוף. איברים פנימיים. הכל מדויק כד להפליא. הכל מדויק עד להפליא. אתם יודעים שקנגר הוא למשל אחד הפלאים בעולם. קנגר הוא בהיריון, היא עכשיו בהיריון. בסדר? היא בחודש הראשון להריונה. והיא פתאום מחליטה, חמתה הגיעה אליה, לא מתאים לה עכשיו להיות בהיריון. לא מתאים לה, יש לה עכשיו סידורים, עניינים. היא יכולה לעצור את ההיריון באמצע ולהמשיך אותו עוד חודשיים. החלטה. היא מחליטה, עכשיו אין הריון. תעצור, שם אותו בסטנד ביי, חצת על כפתור שם פאוז, ממתינה, זה בהמתנה. עוד חודשיים אני רוצה להמשיך את ההיריון. אין בעיה, גברת. אין בעיה, דורג. שתבח שעולד. כן, גבר, יש לו כיס. יש לה כיס, שם אותו בפנים. היא לא צריכה לקנות את המנסה של הטף. לא, לא קונה כיסא לאוטו. שם אותו פה, הולכת הביתה. מישהו פעם עצר לחשוב, תגיד, אנחנו לא נורמלים אנחנו. תסתכל על הבריאה, תתעלף. תתעלף! אין צייר כאלוקנו, תראה כמה בריאות, תראה כמה עלים, תראה כמה סוגי עלים. כמה צורות של עלים, כמה צורות של פרחים, כמה צורות של עצים, כמה צורות של פירות, כמה טעמים בפירות. יואו, יואו, רבותיי, אם אתה מסתכל, אתה מאבד את הדעת. וכל זה לא מספיק לך כדי להרים עיניים למעלה ולהגיד, שאו מרום עיניכם מרום מברא אלה? שואל הרב גלינסקי, עליו השלום. תגיד לי, הקדוש ברוך הוא, אתה אומר, אני משבח אותו, אני אומר לו כל מיני שבחים, זה מקטין אותו. ואתה בא ואומר, אין צייר כאלוקנו. אתה אין לך אחד מיליארדר, ואתה אומר, וואי, איזה צייר הוא. ממה אתה מסתלבן? אבל אדם ידע, זה הוא צייר. מה צייר? מה אתה? הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לו צייר. זה העניין. הוא מביא משל מהסבא מנוברדוק. תקשיבו למשל, ובזה אני אסיים. אומר הרב, הסבא מנוברדוק אומר משל למה הדבר דומה. היה מלך אחד בספרד, שהוא החליט לעשות תחרות בין ציירים. הוא ביקש מציירים לבוא ולצייר ציורים יפים. והם לעשות תחרות ציור, אבל אם אנחנו ניתן לכל אחד צייר משהו אחר, זה לא יהיה... זה אי אפשר לעשות תחרות. זה מצייר סוס, זה מצייר חמור. כולם יציירו אותו דבר. פירות בתוך סלסלה. בסדר? פירות בתוך סלסלה. ומי שיצייר הכי יפה, יקבל פרס גדול מהמלך, והמלך יעשירנו עושר גדול וייתן לו לא יודע מה. בסדר? באים ציירים וכל אחד מראה את כוחו, ובאמת רבותיי בסיום זה להתעלף, אי אפשר להאמין, כל אחד יותר יפה מהשני. אבל המלך צריך להכריע מי הכי יפה. הגיע המלך. מסתכל על הציורים. באמצע שמח מסתכל על הציורים, בא הציפור, היה שם ציור אחד שאחד צייר אשכול ענבים גדול בתוך סלסלה, וזה מונח על עדן, על יד חלון, כאילו יש שולחן, חלון פתוח, צויר חלון פתוח, והמלך מסתכל על הציור הזה, איך שהוא מסתכל על הציור הזה, מגיע ציפור, מגיע לציור שהמלך מסתכל עליו, אני רואה ממש אמיתי, והציפור מנסה לאכול מהענבים, אבל כשהיא קלטה שהיא מנקרת בתוך בד קנבס, אז היא ניסה לברוח מהחלון, אבל גם החלון זה לא חלון, אז היא ברחה, היא הלכה הביתה. אמר המלך, זה הציור הזוכה. אמרו לו, למה? אמר להם, אם זה כזה מוחשי שציפור טעתה, גם בענבים וגם בחלון, זה ציור הכי אמיתי. אמר הסבא מנוברדוק, זה המשל. זה הצייר הכי טוב. אתה יודע מי זה הצייר הכי טוב? זה הבורא יתברך, שהוא מסוגל לצייר לאנשים בעולם כל מיני דברים, כל כך יפה עד שהם מאמינים שזה טבע, והם שוכחים שיש אלוקים. אתם הבנתם? הם חושבים שזה טבע, אבל הטבע הוא גימטריה אלוקים. ברור עולם כל כך מסתיר את עצמו, אלא תאל מסתתר. התפקיד שלך זה לגלות אותו. רבותיי, אנחנו צריכים לגלות את הקדוש ברוך הוא כל השנה, בפרט בראש השנה צריך לגלות את האלוקים. זה היום של גילוי מלכות השם. זה היום, רבותיי, תחילת מעשיך.
זה היום של גילוי מלכות השם, זה הזמן. שכל אחד מאיתנו צריך לגלות את השם יתברך. אצלו, בתוך הלב, בחיים שלו, בפרטיות שלו, בחיצוניות שלו, איפה שהוא הולך, איפה שהוא מסתכל, על כל העלה שאתה רואה, כל נמלה. תחפש את האלוקים בתוך הנמלה, אח שלי. לך אל נמלה עצל רד רחיה וחכם. תהיה בן אדם, תסתכל. תראה מה זה בריאה, שמסוגלת להרים משהו שהוא פי 100 ממשקל גופה. אפשר לנסות בבית להרים רק כמשקל הגוף. אל תלכו על פי 100. ראיתם נמלה מרימה דברים, היא הולכת על הקיר. והיא לא נופלת. מה זה? מי ברא אלה? מי ברא את הדבורים? מי ברא פרפרים? מי עשה את החיבור שבין הפרחים לבין הדבורים והפרפרים והעטלפים, שיש לך עץ אחד שהוא זית זכר וזית נקבה. יש לך דקל זכר ודקל נקבה. ואם לא יעבור אבקנים מהזכר לנקבה, לעולם לא יהיו פירות. איך יגיע הזכר מיהוד למונוסון? הוא יבוא אליה בלילה, הוא יציע על הנישואין. אבל זה עץ, זה ימזרוב. בא ציפור לפה, יונק דבש, לוקח מפה, הולך לשם, שם שם, יוצא שם תמרים. באה דבורה מפה, הולכת לשם, מעבירה מבקנים מכאן לשם, בלי שהיא יודעת. היא בכלל לא יודעת שהיא נשאית, אתם מבינים? היא לא יודעת, אף אחד לא גילה לה שהיא צריכה לעשות את השירות. היא הולכת לאכול. בעטלף מעביר, בפרפר מעביר. מי ברא אלה? אה שלי, היה פיצוץ, וואלה, כל הביפרים התפוצצו ועפו מחבלים, אחי. מפיצוצים אני ראיתי אנשים מתים. מפיצוצים אני לא ראיתי שנברא עולם. מי שמטומטם, שיבושם לו. אני מדבר לאנשים נורמלי. מי שבוחר להיות נורמלי וחכם, שיפתח את העיניים שלו. שינצל את ההזדמנות הגדולה שהשם נותן לנו בימים הללו. להכיר אותו מקרוב. מלך אוהב צדקה ומשפט, המלך המשפט. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים, אבל בשביל מה? למענך אלוקים חיים. שהחיים שלי יהיו למענך, לעבוד אותך, לגדל ילדים שיעבדו אותך, לגדל דורות שיגידו שמה ישראל, דורות שבליל הסדר ישבו וישפרו לסי יציאת מצרים, דורות שבסוכות לא יעשו סוכה בשביל שלומית בונה סוכה, לא יעשו סוכה בשביל לשבת ולשחק שש בש, אלא סוכה בשביל לקיים את המצווה של הקדוש ברוך הוא זכר לענני כבוד, ישבו ויספרו תהילות השם, יעשו את הקידוש כמו שצריך, סוכה כשרה כמו שצריך למהדרין, לא מתחת מרפסות ולא מתחת לכל מיני דברים ולא מתחת בצורה שהסוכה פסולה, אלא בצורה מהודרת. ילך יקנה ארבע מינים וינענע אותם, ויעשה את מצוות השם בשמחה ובאהבה. עם זו יצרתי לי תהילתי, אספר. יהי רצון. שאנחנו באמת נזכר רבותיי לדברים הנפלאים הללו שהם בהישג יד, הישג יד. רק תכתבי, טיפשה, רק תכתבי כמה את רוצה. החתימה כבר מונחת. תנצל את ההזדמנות, תלמד לנצל הזדמנויות. הזדמנות יש רק פעם אחת. תדעו לכם, לפני ראש השנה הזדמנות קיימת. אחרי ראש השנה, אני עוד פעם חוזר על מה שאמרתי בהתחלה, מה קוראים להם ימים נוראים? מה כל כך נורא? זה אין יותר נורא מזה, שהיית נמצא, אתה היית במקום, שהיה שם מיליארדים של אבנים טובות, רק היית שם בכיס, היית קונה את כל יהוד, אבל הצלת להתכופף. כשיצאת משם אין יותר נורא מזה שלא לקחת כלום. ימים נוראים אין יותר נורא מזה שהיית בתוך הימים האלה ולא עשית שום דבר. עשרת ימי תשובה, אנחנו עדיין לא שמה, אבל אני מקדים את המאוחר. אני תמיד אומר, עשרת ימי תשובה זה ראשי תיבות כותבים איזה, עין שין יו תף. עשית! עשית משהו ים חרבת! עשית! פשטתי את כותונתי חכן בשינה, רחצתי את רגלה. עד שקמתי אני לפתוח לדודי, דודי, חמק עבר, ביי, אני הלכתי, הייתי פה, המלך היה בשדה ונגמר. לא כואב, שורף, מרסק. יכולים עכשיו לעשות את כל העבודה הגדולה, להכין את עצמנו לשנה הכי טובה בעולם. עם סליחות מעומק הלב, אני בטוח שמה שקרה היום, הפיצוצים האלה שהורידו אותם, ובעזרת השם עוד ירבה המספרים, יגיע ל-10, 15, 20 אלף, צורכים ככה, שנשמע ככה שמתים, באלפיהם, לא יישאר מהם שריד ופליט מהרשעים האלה שנוגעים בדם יהודי, מה שמה ויאבד זכרה. אז כל זה אני בטוח שזה מהסליחות של עם ישראל, מהתפילות. עכשיו אנשים מתעוררים. תראו מה שהשם עושה לנו, תראו השתבח שמום הזה ידין בגויים מלא גביות, מחץ ראש על ארץ הבא. נזכה לגאולה שלמה,
שנה מבורכת, בעזרת השם יתברך, שנהיה מלאים מצוות כרימון, לעבוד את השם באהבה ובשמחה בעוד, ולהודות לו עם כל הלב שלנו. אמן, כן יהי רצון.